אוי החורף הזה, עם עוגות השמרים החמות, ארוחות השבת אצל ההורים, שלא לדבר על חמין. אולי די, השנה חושבים על זה מראש ומצטרפים להרזיה מונעת של שומרי משקל, מסלול להרזיה שיסייע במניעת השמנת החורף ויביא אותך לאביב עם גזרה חטובה יותר ועם הרגשה נפלאה ואופטימית. ועכשיו מבצע, רק 250 שקלים לחודש, בהצטרפות לארבעה חודשים. למצטרפים חדשים כפוף לתקנון המבצע. התקשרי, כוכבית 2480, שומרי משקל.